היי אנשים, הסרטון נקטע, אז אני רוצה להמשיך אותו מאיפה שעצרתי. הסרטון מדבר בעצם על גבר במזל עקרב, שמבין שכולם עבדו עליו, כולם שיקרו לו. בגדול, הוא חשב שהוא הסגן של אלוהים, וזה הכל מתנפץ לו בפנים, הלב שלו שבור, אבל הוא לא שבור בגלל בחורה, הוא שבור בגלל שהרבה דברים שהוא חשב שילכו לו טוב, זה הכל היה אשליה. הוא הרים את האף שלו יותר מדי גבוה, ולחטא היוהרה יש מחיר. בדצמבר הוא מתכנן להגיע, אבל עד אז יהיו לו מלא מכשולים, וכל הדברים הרעים שקוראים לו ברגעים אלה, הוא פשוט הביא אותם על עצמו. זה בן אדם שקרוב לגיל 40, וממש רואים פה, הנה גלגל המזל, צדק, יהיו גם עניינים משפטיים על הדרך, בגלל השטויות שהוא עשה. וזה הכל.